היי וברוכות הבאות לבול בזמן, פודקאסט על איך לנהל את הזמן, כך שתוכלו גם ליהנות וגם להגשים חלומות. אני יערה אופיר, מאמנת לאפקטיביות וניהול זמן, ואנחנו הולכות היום לעסוק בנושא שיבוא לכם בול בזמן. שנץ, מה הקטע עם השנץ? עד סוף הפרק, את תדעי למה שנץ זה דבר כל כך חשוב בעיניי, למה אני ישנה צהריים ממש כל יום, איך אני עושה את זה, איך זה קשור לניהול אנרגיה, איך זה קשור לשחיקה, ואני גם אספר מה המתכון שלי לפאוורנפ המושלמת. אז בואו נתחיל. מי שעוקבת אחריי באינסטגרם, אפילו לא תקופה ארוכה במיוחד, כנראה נתקלה באיזשהו סטורי שלי שמראה שאני הולכת לישון צהריים. והאמת שאני כל יום הולכת לישון צהריים, אני פשוט לא כל יום מצלמת את זה ומעלה את זה לסטורי, אבל זה כן הרגל שלי שהוא הרגל יומי. וגם בהרצאות והדרכות שלי, אני מדברת על הנושא של השנץ, זה משהו שיוצא לי להזכיר, זה משהו שיוצא לי לדבר עליו לא מעט, אז החלטתי לקחת את הנושא, ופעם אחת פשוט לפרק אותו ולפרט עליו כמו שצריך, והפודקאסט זה הפורמט המושלם בשביל זה, אז הנה אני עושה את זה עכשיו, ומדברת על למה שנץ זה דבר כל כך חשוב בעיניי, למה אני מדברת על זה, למה אני מראה שאני עושה את זה, ולמה בגדול זה כל כך חשוב ומשמעותי עבורי. אז אני רוצה להתחיל בלדבר על איך אני משלבת את השנץ ביומיום שלי, כאילו איך זה נראה יום שבו אני ישנה שנץ. אז אני קמה יחסית מוקדם, משהו כמו כזה 6 ורבע בבוקר, ואני מתחילה לעבוד סביב 7. אני לא הייתי מתחילה לעבוד כל כך מוקדם כשגרנו בארץ, אבל עכשיו שאני גרה בקנדה, אז אני רוצה שיהיה לי כמה שיותר שעות, שבהם גם זה שעות עבודה של ישראל, 7 בבוקר פה זה 2 בצהריים בישראל. אז אני קמה מוקדם, מתחילה לעבוד מוקדם, בשעות של בין כזה 7 ל7:30 בדרך כלל זה יהיה מענה להודעות, שהצטברו במהלך הלילה, שזה היום של ישראל, ואחר כך אני בדרך כלל נכנסת לאיזושהי עבודה של פיתוח, נגיד את הפודקאסט הזה עכשיו אני מקליטה ב8:30 בבוקר, לפעמים אני כותבת פוסטים, לפעמים בשעות האלה יש לי פגישות עם מתאמנות, לפעמים אני מעבירה כל מיני הדרכות, ובגדול אלה שעות העבודה הממש ממש טובות שלי. אני טיפוס בוקר מובהק, כאילו אני בן אדם של בוקר, אני מרוכזת בבוקר, אני עובדת הכי טוב בבוקר, וההספקים הכי טובים שלי זה בשעות האלה, ואלה שעות שאני רוצה לנצל אותם כמה שיותר טוב, ותכלס זה בעצם החלק המרכזי והחשוב ביום העבודה שלי. מ7 עד סביב כזה 12, אולי קצת לפני. אז סביב 12 אני יושבת ואוכלת ארוחת צהריים, אני ממש משתדלת לעשות הפסקה אמיתית ולא לאכול ליד המחשב, אלא ממש כזה לאכול בנחת על שולחן אוכל, ואחרי שאני מסיימת אני מתיישבת שוב לעבוד, אבל בשלב הזה האנרגיה שלי כבר נמוכה יותר, אני יותר עייפה, אני פחות מרוכזת, וזה זמן בשבילי לעשות כל מיני משימות כמו לענות להודעות, לטפל בדברים טכניים, כל מיני דברים שלא דורשים את הריכוז המלא שלי, כי הריכוז המלא שלי כבר לא איתנו, כבר לא ממש בנמצא. וזה אני יכולה לעשות משהו כמו חצי שעה, אולי שעה, כי אחרי זה גם משימות קטנות אני כבר לא יכולה לעשות, אני כבר עייפה מדי וקשה לי להתרכז, וגם הדברים היחסית פשוטים לוקחים לי יותר זמן ממה שהם אמורים. או בקיצור, האנרגיה שלי נמוכה מדי בשביל לעבוד כמו שצריך. אז מה אני עושה במצב הזה? אם אני אמשיך בכוח לנסות לעבוד, אני נכנסת למחוזות שאני קוראת להם עבודה בכאילו. עבודה בכאילו זה אומר שאני יושבת ליד המחשב, אני מנסה לעשות דברים, אני כאילו עובדת, כאילו אני בזמן עבודה, אבל אני לא באמת מצליחה להפיק שום דבר משמעותי. עכשיו, עבודה בכאילו זה דבר ממש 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 לא מוצלח, זה מאוד לא יעיל, זה סתם, זה מיותר, זה גוזל המון אנרגיה, זה גורם לנו גם לרגשות אשמה וללופים של האשמה עצמית ותחושות לא טובות בקשר לעצמנו, ולכן אם את תופסת את עצמך עובדת אבל לא באמת עובדת, ואני בטוחה שאת יודעת למה אני מתכוונת, זה ממש סימן שהגיע הזמן לקחת הפסקה. ובגלל שאני מודעת לזה, אני מנסה לעצור לפני שאני מגיעה לשם, אני לא רוצה להיות שם בכלל. אז אם אני עייפה ואני לא מצליחה להתרכז ואני לא רוצה לעבוד בכאילו, אז האופציה השנייה שלי היא להפסיק לעבוד לגמרי, ויש תקופות שאני יכולה לסיים לעבוד סביב 1 בצהריים, 5-6 שעות עבודה ביום יכולות להספיק לי, אבל לא תמיד אני רוצה לעשות את זה ולא תמיד אני יכולה לעשות את זה, זה ממש תלוי בתקופה. אז סביב 1 בצהריים, האנרגיה נמוכה, אני חייבת הפסקה, אז מה אני אעשה? איזה הפסקת התרעננות אני אעשה? אז יש הרבה אופציות. אני יכולה ללכת להליכה, אני יכולה לשבת שנייה
כזה במרפסת ולשתות קפה, אני יכולה לעשות נשימות, אני יכולה לעשות מדיטציה, יש כל מיני אופציות, יש כל מיני דברים שאני יכולה לשלוף מתוך מאגר ניהול האנרגיה שיש לי, אבל שורה תחתונה, מה שגיליתי שהכי יעיל, הכי אפקטיבי והכי עוזר לי, זה שנץ. בסופו של דבר, אחרי כל מיני דברים שניסיתי, זה הדבר הכי נותן לי תחושה של באמת מנוחה, איפוס ואפשרות להמשיך עם היום שלי בצורה ממש ממש טובה. אז איך אני עושה שנץ? השנץ שלי זה בעצם משהו שנקרא power nap, שזה כולל להיכנס למיטה, לשים שעון ל-20 דקות בדיוק, לעצום עיניים ולקום כשהשעון מצלצל, ותכף אני אתן לכם מתכון ממש של כאילו איך לעשות את זה, ואני אענה על כל מיני שאלות שבטח צצות לכם עכשיו, אבל שנייה קודם, אני אסיים לספר איך זה משתלב בסדר היום שלי. אז אני עושה את השנץ, אני ישנה 20 דקות, יש קצת התארגנות לפני, התארגנות אחרי, אז נגיד כאילו הכל לוקח 30 דקות, 40 דקות, משהו כזה, ואחרי השנץ אני חוזרת לעבוד. עכשיו, בגלל שישנתי צהריים, אני מסוגלת ויכולה לתת עוד איזה שעה, שעתיים של עבודה ככה טובה, לא טובה כמו העבודה של הבוקר. הבוקר, כמו שאמרתי, זה הזמן הכי טוב והכי מפוקס שלי של היום, וכזה המסה העיקרית של העבודה. אבל אם יש לי פגישה בשעות האלה, יהיה לי הרבה יותר קל לעשות אותה. כאילו, אני תמיד מתעוררת ומתפקסת במהלך פגישות, אבל זה יותר נחמד כשאני לגמרי רעננה. ובואו נגיד שאני יכולה לעשות משימות, נגיד, ברמת ריכוז בינונית, נגיד לכתוב פוסט, לצפות בהדרכות, כל מיני דברים כאלה שכאילו כן דורשים את הפוקוס שלי, אבל זה לא עבודת הפיתוח המרכזית והמשמעותית שאני עושה אותה בשעות הבוקר. עכשיו, אם לא היה שנץ, הזמן הזה פשוט היה הולך לי לאיבוד. יכול להיות שהייתי מספיקה לעשות בו דברים, אבל זה היה הרבה יותר לאט והרבה יותר בתסכול, והשנץ עושה לי מין איפוס, לא איפוס ל-100%, כי אין, אני לא אחזור ל-100% שהייתי בבוקר, וזה כמעט לא אפשרי, אבל זה כן נותן לי מספיק איפוס בשביל להיות מסוגלת לעבוד כמו שאני רוצה לעבוד, ולסיים את יום העבודה שלי ממש בטוב. וזה מאוד מתחבר לשני הפרקים הקודמים בפודקאסט, שבהם דיברתי על שחיקה, כי אפשר לעבוד בלי הפסקות, אפשר לעבוד בלי שנץ, הרבה אנשים עושים את זה, אפשר לעבוד בכוח, אפשר לעבוד ולהתיש את עצמנו, אבל זה מאוד מאוד לא יעיל לטווח הרחוק ומשפיע לרעה על השחיקה שלנו, על המוטיבציה שלנו, על האנרגיה שלנו, וגם על היכולת להחזיק את כל שאר היום. זאת אומרת, כשיום העבודה נגמר, זה לא שהיום שלנו נגמר, יש לנו עוד את הזמן הפנוי שלנו, ויש לנו זמן משפחה, ויש לנו את הזמן לעצמנו, ואולי אנחנו רוצות לעשות ספורט, ואולי אנחנו רוצות לפגוש חברות, ואולי יש לנו כל מיני תחביבים, והשנץ לא רק מאפשר לי להחזיק את המשך יום העבודה, הוא מאפשר לי להחזיק גם את כל השאר, שכל השאר סופר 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 חשוב. עכשיו, מלבד כל הנושא של מניעת שחיקה, לשנץ יש הרבה יתרונות לבריאות הפיזית ולבריאות הנפשית שלנו, שהוכחו על ידי מחקרים, ואני ככה אספר על כמה דברים שהתגלו במחקרים. למשל, היה מחקר שבוצע בנאסא, והראה שטייסים שישנו 26 דקות במהלך היום, הראו שיפור של 54% בערנות, ושיפור של 33% בביצועים. חוץ משיפור בערנות ושיפור בביצועים, גילו ששנץ משפר גם את המיקוד, משפר את הזיכרון, משפר את יכולת הלמידה. היה נגיד מחקר בברקלי שמצא שסטודנטים שישנו שנץ קצרה, השיגו הישגים טובים יותר במבחנים, מאשר אלו שנשארו ערים לאורך כל היום, והיו גם מחקרים שהראו שתנומה קצרה במהלך היום יכולה להפחית תחושות של עצבנות ותחושות של מתח, או בקיצור להפחית את הסטרס, שזה מאוד חשוב. גם שנץ יכול לשפר את מצב הרוח, ואני יכולה להגיד לכם שאני באמת מרגישה על עצמי הרבה מאוד מהדברים האלה, בעקבות זה שאני מקפידה על שנץ כל יום. ויש עוד יתרון ענקי לשנץ, שזה משהו שקשה בעיניי לכמת או למדוד במחקר, וזה בעצם התחושה שאני מאפשרת לעצמי לעצור הכל ולקחת זמן מנוחה והתאוששות אמיתית. זו לא מנוחה שאני צריכה להצדיק איכשהו, היא לא פרס על שום דבר, זה לא מנוחה שאני צריכה לגנוב במרכאות בין משימה למשימה, אלא זאת מנוחה שמגיעה לי, פשוט כי ככה, מעצם היותי, מגיע לי לנוח. והתחושה הזאת מחזקת בשבילי את הרעיון הכללי שהוא, לפיו אני חיה, שהחיים הם הרבה יותר מרצף אינסופי של משימות, ושזמן פנאי ומנוחה הם חלק חשוב ובלתי נפרד מהשגרה, והם צריכים להיות כאלה. השנץ הוא סימן יומיומי בשבילי לחיים שאני רוצה לחיות, שהם חיים מאוזנים, חיים שיש בהם מקום לעשייה והגשמת חלומות, כן, אבל גם זמן למנוחה, זמן להטענה, זמן להנאה,
וזה המשמעות, זאת המשמעות של שנץ עבורי, ואני מקווה שככה הצלחתי בכמה משפטים להסביר את הנקודה הזאת, כי זה אולי הדבר הכי משמעותי שאני רוצה להגיד בכל הפרק הזה, שהשנץ הזה הוא סימן שיש לנו מקום לפנאי, למנוחה, להתאוששות, שמגיע לנו, ומגיע לנו תמיד, לא משנה מה. ואם זה עשה לך חשק, אז עכשיו אני הולכת להסביר מה המתכון שלי לפאוור נפ. זאת אומרת, איך אני עושה שנץ, ואני ממש ממליצה לנסות עם כל השלבים שאני הולכת להגיד עכשיו. אז קודם כל, 20 דקות. 20 דקות זה זמן אידיאלי לפאוור נפ, זה גם מתגלה ככה במחקרים, בגלל שזה כן נותן מנוחה, אבל בלי שהגוף נכנס לשינה עמוקה, הוא לא מספיק להגיע לשלב של שינה עמוקה, כי משינה עמוקה הרבה יותר קשה להתעורר. אז בעצם 20 דקות זה עושה מין ריסט, זה עושה רענון בלי שנקום גמורות. את מכירה את זה שאת הולכת לישון צהריים ואז את קמה שפוכה לגמרי אחר כך, אז המטרה היא לא לקום הפוכה, זה לקום רעננה, וזה מה שה-20 דקות האלה נותנות. נקודה חשובה זה שכדאי לתפוס את העייפות בזמן. כאילו, אם את יכולה ללכת לישון, כשהגוף מאותת לך ללכת לישון, זה הדבר הכי טוב, אבל זה לא תמיד אפשרי, וזה בסדר אם לא, אבל אם יש איזו נקודה כזאת שפתאום כאילו את מרגישה את זה, שאת רוצה ללכת לישון, זאת הנקודה הכי טובה ללכת לפאוור נפ. פאוור נפ אפשר לעשות במיטה, אפשר לעשות על הספה, אני מכירה הרבה כאלה שישנים על הספה בגלל שזה כאילו שונה משנת לילה, אני ישנה לרוב במיטה, אבל אני כן רוצה לאותת לגוף שלי שזה שנץ ולא שנת לילה, אז בשביל זה אני ישנה על הגב, ובלילה אני לא ישנה על הגב, אני ישנה על הצד, וזה משהו שלקח לי זמן להתרגל אליו, והייתי צריכה ממש להרגיל את הגוף שלי להירדם על הגב, אבל עכשיו זה עובד מעולה, ובאמת אני חושבת שזה מאוד תורם לזה שאני לא נכנסת לשינה עמוקה, אני לא אצליח להיכנס לשינה עמוקה על הגב. בוא נגיד שאם אני מתהפכת על הצד, הלך עליי, כאילו אני יודעת שאני לא אסתפק ב-20 דקות. אז זו דרך אחת, לדאוג ששנץ של 20 דקות לא יהפוך להימרחות של שעה פלוס, לשנות באיזושהי צורה את צורת השינה שלך לעומת איך שאת ישנה בלילה, אם זה במיקום, אם זה בתנוחה. והדרך השנייה לעשות את זה, והממש ממש חשובה, זה לא להיכנס למיטה עם הטלפון. אם אני אכנס למיטה עם הטלפון, ואני חושבת שזה גורף כמעט לכולן, אז זה יהפוך להימרחות של מלא זמן. אז מה שאני ממליצה לעשות זה לכוון שעון, בטלפון, ואז לשים את הטלפון רחוק, ואז להיכנס למיטה. לא להיכנס למיטה עם הטלפון, כדי שבאמת זה יהיה מיועד עבור השנץ, ולא עבור דברים אחרים. עכשיו, החלק הכי קריטי, באמת קריטי, אז תקשיבו בקשב רב, זה לשחרר את הציפייה להירדם. כי אם נכנסת למיטה, נשכבת על הגב, עצמת עיניים, יכול להיות שלא תירדמי. אולי את רק עכשיו מתחילה לנסות לעשות שנץ, והגוף עדיין לא רגיל לזה, אולי יהיו מחשבות, אולי הגוף יתנגד, זה יכול לקרות. אז מה שאני ממליצה לעשות זה לא להתייאש. להיכנס למיטה, לעצום את העיניים וזהו. אם תירדמי, מעולה, יופי, ישן צהריים. אם לא, זה גם טוב, אוקיי? גם לעצום את העיניים ל-20 דקות, זאת אחלה של מנוחה, גם אם היו כל מיני מחשבות ודברים שהפריעו לך, עדיין עצמת את העיניים, הקדשת זמן לעצמך, הקדשת זמן למנוחה, לא עשית משהו אחר, אחלה, אוקיי? לא לצפות להירדם, כי הציפייה להירדם יכולה להיות מאוד מלחיצה. אז לסיכום איך אני עושה את זה, אני מכוונת שעון, נכנסת למיטה, נשכבת על הגב, עוצמת עיניים, וכשהשעון מצלצל אני פוקחת עיניים, בין אם נרדמתי ובין אם לא, אני קמה מהמיטה, אני כנראה אקח משהו קטן לאכול, כי אני תמיד קמה עם חשק לנשנש, ואני חוזרת לעבוד. הנקודה החשובה זה לקחת את מה שפירטתי עכשיו, כמובן תעשי על זה וריאציות, אם יש דברים שפחות או יותר מתאימים לך, ולהתאמן על זה. לא לוותר אחרי פעם אחת, לא לוותר אחרי שבוע, כי הגוף צריך להתרגל לקונספט. גם לקונספט של לישון צהריים בכללי, גם לקונספט של לישון רק 20 דקות, זה משהו שאת יודעת, זה שאת החלטת, זה לא אומר שהגוף ישתף בהתחלה פעולה, אז כדאי לקחת את הזמן ולנסות את זה, אבל ברגע שהגוף מתרגל, הכל נהיה יותר קל. ועכשיו אני רוצה לענות על כמה שאלות שאתן שאלתן אותי על הנושא הזה, כתבתי באינסטגרם ובפייסבוק שאני מתכוונת להקליט על זה פרק, אז עלו כל מיני שאלות, אז אני אענה על כל מיני שאלות שבטח גם חלקן עלו תוך כדי שאני מדברת. אז קודם כל, מה לעשות אם אני לא מצליחה להירדם? אז כמו שאמרתי קודם, לשחרר את המטרה להירדם. או שתירדמי, או שלא, אבל בכל מקרה, את תנוחי. ואני רוצה להגיד לך שלמרות שאני ישנה כמעט כל יום, ואני עושה את זה שנים, עדיין יש פעמים שאני לא נרדמת. לפעמים אני מוטרדת, לפעמים יש מחשבות, לפעמים סתם כזה הגוף לא בא לו להירדם. זה בסדר, זה קורה, אבל זה עדיין שווה את זה, עדיין שווה לעשות את זה,
וגם אם אני נרדמת ל5 דקות, כאילו ממש נרדמתי רק ב5 דקות האחרונות של השנץ, עדיין זה סבבה, כאילו עדיין אני קמה רעננה מזה, וזה עדיין עושה את העבודה שזה אמור לעשות, אז לא להילחץ אם אתם לא מצליחות להירדם, אני חושבת שהלחץ להירדם מאוד מאוד מפריע, אז פשוט לעצום עיניים ומה שיהיה, אז זה בקשר למה לעשות אם אני לא מצליחה להירדם, מה לעשות אם אין לי זמן לשנץ. אז פה השאלה היא, למה את מתכוונת שאת אומרת שאין לך זמן? כי אם את עובדת במשרד ואת לא יכולה לישון צהריים, או שיש לך עבודה שדורשת זמינות מלאה עד שעות אחר הצהריים, אז ברור, את לא יכולה לישון צהריים, אין מה לעשות. זה לא משהו שמתאפשר לכולן בתוך החיים שלהן. ואז אפשר לקחת את העקרונות האלה ולישון צהריים במהלך הסוף שבוע, או בימי חופש וכולי, אבל כן, זה באמת לא מתאים לכל אחת מבחינת אורח החיים. אבל אם אין לך זמן, במובן שיש לך יותר מדי משימות, יש לך יותר מדי דברים לעשות, אז אני כן ממליצה לבחון את העניין הזה, ולראות האם באמת את עובדת בפול פאוור בכל שעות העבודה שלך. אוקיי? אם יש לך יום עבודה של 8-9 שעות, וכל 8-9 שעות האלה את עובדת בריכוז וביעילות. כי אם יש שעות של ירידה משמעותית ביעילות, אז לדעתי עדיף כבר ללכת לנוח ולא לנסות לעבוד בכוח, בגלל כל מה שהסברתי קודם על עבודה בכאילו וכו'. השאלה הבאה זה איך להצליח לקום אחרי 20 דקות ולא להימרח. זאת באמת שאלת השאלות אולי, זאת שאלה ממש טובה. אז קודם כל, מאוד עוזר לא להיכנס עם הטלפון למיטה, מאוד עוזר לאותת לגוף שמדובר בשנץ ולא בשנת לילה. ועוד משהו שיכול מאוד לעזור זה להצמיד את השנץ למשהו נוסף. זאת אומרת, אם יש לי נגיד פגישה בשעה 2, ואני נכנסת למיטה ב-1:20, אז אני לא אמרח, אני לא יכולה, כי יש לי פגישה ב-2. אז להצמיד את זה לאיסופים של הילדים, להצמיד את זה לפגישות, להצמיד את זה לאיזה שהם עוגנים בלוז, מאוד מאוד עוזר אם זה אפשרי עבורך. עוד שאלה ממש טובה וחשובה שעלתה, זה איך לשחרר את המחשבות ורגשות האשמה. כי ברגע שאנחנו עוצמות עיניים, יכולות פתאום באמת להגיע כל המחשבות, כל הלחץ מהמשימות, כל הדברים שלא הספקתי יעלו, התחושה שאני מבזבזת זמן, כאילו מה אני בכלל נכנסת למיטה, יש לי מלא דברים לעשות, לא עדיף שאני אעבוד, אז גם כאן, כמו עם הציפייה להירדם, אין לי ציפייה לשחרר את התחושות האלה. אני נותנת למחשבות לקרות, זה תחושות טבעיות ולגיטימיות. תמיד אנחנו, לצערי, כן, אנחנו הרבה חיות בתחושה, שכל הזמן משהו רודף אחרינו, ואנחנו צריכות להספיק. אז אם זה קורה לי, אני לוקחת נשימות עמוקות, אני מתמקדת בנשימות, בי זה כבר טבוע, אבל מי שרק מתחילה לתרגל את זה, אני ממש ממליצה להזכיר כל הזמן, תזכירי לעצמך את כל היתרונות של השנץ שפירטתי קודם, את זה שעדיף מנוחה מתוכננת מאשר לקרוס בצורה לא מתוכננת, ושעבודה בכאילו היא לא יעילה, ושאם תקדישי את הזמן לעשות את השנץ הזה, אז יהיה לך הרבה יותר אנרגיה לעשות את כל שאר הדברים שאת אמורה לעשות. אז זה מה שאני אומרת לעצמי, זה עניין מנטלי, איך לשחרר את המחשבות ורגשות האשמה, לשמוע את הפרק הזה, לשמוע אותו שוב ולהזכיר לעצמך למה אני עושה את זה. עוד שאלה שעלתה, ששאלו אותי, זה האם שנץ מתאים לכולן, ומישהי גם שאלה אותי איך יכול להיות שיש אנשים ששנץ עושה אותן יותר עייפים, אז התשובה היא ששום דבר לא מתאים לכולן. יכול להיות ששנץ זה לא בשבילך, זה לא מתאים לך, זה לא מסתדר באורח החיים שלך, הגוף שלך לא משתף פעולה עם זה, יכול להיות, אבל עד שלא תנסי לא תדעי. ולא רק תנסי, אלא תנסי את זה בצורה נכונה, ותנסי את זה בצורה עקבית ושיטתית, כי יכול להיות שנגיד, לא יודעת, ניסית כבר לעשות שנץ, אבל ניסית שנץ של שעה, או 40 דקות, או שלא הלכת לישון בשעה שמתאימה לזה, או שנמרחת כל פעם עם הזמן, או כל מיני דברים כאלה. אז אם את מישהי שכבר ניסתה שנץ, וזה לא היה לה כל כך מתאים, אז אולי שווה לתת לזה עוד צ'אנס. אבל חד משמעית, יש כאלה שזה לא יתאים להם, כי אין כזה דבר, משהו שמתאים לכולם. עוד משהו שעלה זה האם יש מצבים שבהם אני נמנעת משנץ, אז כן, אין מה לעשות, אני בן אדם והחיים קורים, קורה שאין לי זמן, מכל מיני סיבות אין לי זמן לשנץ, זה לא קורה הרבה, אני מודה, אבל זה קורה וזה בסדר, צריך גם לדעת לשמור על גמישות בחיים, כן, זה ישפיע לי על המשך היום, אם אני לא ישנה צהריים אני אהיה יותר עייפה בהמשך היום, יהיה לי קצת יותר קשה, כי גם הגוף שלי באמת רגיל, אבל אני מסתדרת, זה בסדר, יש עוד דרכים רבות וטובות לניהול אנרגיה, גם אם אין לי זמן לשנץ, אני כן מקדישה זמן כלשהו למנוחה אם אני יכולה, וכן, לפעמים אני נמנעת משנץ, אבל ברור, כאילו, אין מה לעשות, אלה החיים. ועוד שאלה אחרונה, זה האם זה משפיע על איכות השינה בלילה.
אז אצלי בוודאות זה לא משפיע על איכות השינה בלילה, אני אפילו יכולה להגיד הפוך, שאם אני לא ישנה צהריים, אז אני אהיה עייפה מאוד מוקדם, כאילו סביב 9 כבר יבוא לי ללכת לישון, ואז אני אלך לישון מוקדם, אבל אז אני לא ישנה טוב כשאני הולכת לישון מוקדם, אז דווקא שנץ איכשהו מסדרת לי כזה את הזמנים, ואני מניחה שהסיבה שזה לא משפיע לי על השינה בלילה לרעה, זה בגלל שאני ישנה שנץ קצר. גם אם אני שנוץ, נגיד, ב6 בערב, ואני אקפיד שזה יהיה רק 20 דקות, זה גם לא יפריע לי להירדם, ולא יפריע לי לישון כמו שצריך בלילה. אבל כן, אם אני נגיד ישנה צהריים בסופש, ואני כזה מתפרעת על שעתיים, אז אני לא אצליח, אני לא ארדם בלילה בשעה שאני רגילה. אז פאוורנאפ, שהוא לא שנץ, לא אמור להשפיע על איכות השינה בלילה, אבל כמובן תבדקי איך זה אצלך, ותראי איך זה מסתדר לך. אז לסיכום, שנץ זה אחד הכלים הכי משמעותיים שאני משתמשת בהם לניהול אנרגיה, לארגון היום שלי בצורה נכונה, למניעת שחיקה, לשמירה על היעילות, ובפרק הזה דיברנו על היתרונות של שנץ, דיברנו על למה זה חשוב לי, וככה נתתי את המתכון שלי לפאוור נפ האולטימטיבית, ואני מקווה שתנסי אותו גם. אני ממש מזמינה אותך לנסות ולעדכן אותי איך זה היה, אם את לא ישנה צהריים כבר, אם לא שכנעתי את המשוכנעות, אז תנסי. את יכולה לנסות, לכתוב לי באינסטגרם, לכתוב לי בקבוצת הפייסבוק שלי, אני אשים לינקים בפרטים של הפרק, אני ממש תמיד שמחה לשמוע מכן אחרי כל פרק, איך היה, מה חשבתן, אם זה השפיע עליכן, כל פידבק, אני ממש שמחה לשמוע. ולסיום אני רוצה להגיד שהפרקים של הפודקאסט, זהו, אנחנו רשמית בתוך עונה מספר 3, הפרקים יוצאים כל שבועיים בימי חמישי, ואם את רוצה לוודא שאת לא מפספסת אף פרק, אז תלכי לפרטים של הפודקאסט באפליקציה שאת מאזינה בה עכשיו, תלחצי על follow, ואז תקבלי התראה בכל פעם שיוצא פרק חדש, שאני בטוחה שיבוא לך בול בזמן. תודה רבה שהאזנתן, ואנחנו נשתמע בפרקים הבאים.